אדמיר מובילה את תחום סחיטת הבוצה בישראל, עם טכנולוגיה מוכחת שיושמה בפרויקטים הגדולים והמורכבים בארץ. אדמיר מציע טכנולוגיית גיאוטיובים המשמשת למגוון יישומים. ניקוי מאגרים ובריכות אגירה, שיקום נחלים, ניקוי מאגרי בוצה אורגנית ואנאורגנית, החזקת מאגרי עברור ושיקוע במטשים, פתרון חירום במקרה השבתה של מערכות קבועות ועוד. הגיאוטיוב הינו שרבול גיאוטכני העשוי יריות פולימריות והמאפשר יכולת סינון מהירה ויעילה, עמידות גבוהה ויתרונות כלכליים מובהקים. הטיפול בבוצה מבוצע במספר שלבים. ראשית, שאיבת הבוצה לתוך הגיאוטיוב על ידי מחפר ימי. שנית, הזרקת פולימרים ליצירת הפתתה. הפרדה ראשונית של בוצה בתסנין צלול. המוצקים שוהים בגיאוטיוב לזמן נוסף לשם סחיטה על ידי משקלם העצמי, והקטנה נוספת של נפח הבוצה לפינוי. לבסוף הבוצה נסחטת, המוצקים נשארים כלואים בסקים, והמים הנקיים מסוננים החוצה. השילוב בין מחפר ימי לגיאוטיובים מעניק שלל יתרונות, כולל צמצום משמעותי של נפח הבוצה לפינוי, שאיבה בספיקות גבוהות מעל 500 מקש, ביצוע פרויקטים בזמן קצר, איכות מי תסנין מעולה, היעדר מפגעים סביבתיים כגון מפגעי ריח, זבובים וכדומה, ויחסון בוצה לתקופה ממושכת. אדמיר מבצעת אינטגרציה מלאה עבור כל העבודות הכלולות בפרויקט, תוך שילוב תחומי ידע שונים ויחס עלות תועלת משתלם. טיפול יעיל ובזמן עם גיאוטיובים יאפשר לכם חיסכון בהוצאות, ובמקרים מסוימים אף שימוש חוזר בשרבולי הגיאוטיוב. לפרטים נוספים, צרו קשר 03-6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